ברוסית או בבולגרית, לשיר עוד איזה שיר? ברוסית? כן, איזה שיר את מכירה? את יכולה לשיר לי עוד שיר? בסדר. תשירי לי משהו. אוצ'י צ'ורניה, אוצ'י סטרסניה, אוצ'י גוצ'יה, איברי קרסניה, יא לוביו יא וס, איתה ז'וד יא וס, יא אובידיו וס נה דוברי צ'ס. עולה! איזה ברוסית. אף פעם לא ידעתי שיש לך קול כל כך יפה. את ממש שרה עם ויברטו, נכון? לא ידעתי שרה. איזה שיר... אני שכחתי. איזה שיר היית? תמיד אהבתי לשיר, וזה משפחתי, אבא שלי היה אוהב לשיר, וכל המשפחה. אתה שכחת אבא שלי, לא תגיד אותו מזמן. אני יושבת פה, רואה אותו תמיד בקיר, אבא שלי שם, העיניים שלי שם והוא יושב בקיר. כן, זה הזיכרונות, הרבה זיכרונות יש. זה זיכרונות. איזה שיר היית שרה לדין, שיר בבולגרית? שיר בבולגרית. היית שרה לדין. דין, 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 דיני, דיני, דין, סבתא דלה. אוהבת אותך. אבל היית שרה שיר בבולגרית. איך הוא היה עונה לי? סבתא דלה, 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 אני אוהב אותך, וילד לכוכבים. איזה יחי. למה שאני אומרת לו, דין, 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 סבתא דלה אוהבת אותך, והיא אומרת לסבתא דלה, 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 דלה. נכון. אני אוהב אותך. ואיך קוראים... וילד לכוכבים. איך קוראים לבת של מאיה? לבת של מאיה, לא? אלה. אלה, ומתי שהיא נולדה? כמו אדלה. אמרו, כן, אבל רגע, אתה לא יודע עכשיו על הדבר. שהיא נולדה, המאיה אמרה, שזה שם מאוד יפה, אלה. ואני אמרתי לרוזי, תגידי ל... מאיה. למאיה, שהשם הזה בא מאלוהים. נכון. שאלה זה אדלה. נכון. היא לא חשבה שזה אדלה, היא חשבה שזה אלה, אבל שם יפה. מאלוהים הוא שם לה את זה בראש. שזה יהיה כמו אדלה. כמו אדלה. תשמעי, את היית שרה לדין שיר בבולגרית. מה זה היה? שיר כמו בבולגרית, הייתי שרה לדין. כן. לדין. כן, כן, ככה, ככה. אם אני שוכחת משהו, פתאום חושבת, חושבת, בא לי בראש. נכון. ובצ'יצ'קי, אימא מאס, תמסלושת מי דוברי, אדמטה מי דרוגתה, הפגלת ניצטה, אדמטה מי דרוגתה, הפגלת ניצטה. איזה יופי. ומה השיר הזה אומר? סבתא, מה הפירוש של השיר? מה הפירוש? שתי ידיים יש לי, הן אוהבות אותי מאוד. אחת רוחצת השנייה, והשתיים את הפנים. אחת רוחצת השנייה, והשתיים את הפנים. איזה יופי. דין כל כך אהב את השיר הזה? שהוא זכר אותו בעל פה בבולגרית. הוא זכר אותי בבולגרית. כן, בעל פה הוא זכר את זה. עדי השיר הזה, כן. אני זוכרת כמה כולם אהבנו את הדין הזה, שהוא היה ילד טוב. איזה ילד יפה. משהו. משהו. ילד טוב, באמת משהו היה. כן. אני מקווה שבקרוב אנחנו נביא לך את מור, שתראי את מור. היא מקסימה. אני אשמח מאוד. את יונתן את כבר ראית? ראית אצל איזי, נכון? מסכנצ'יק, מסכנצ'יק. פעם הבאה חדונה שראיתי אותו. הוא ישב על הקורסה. מי
החזיק אותו, לא יודעת, מישהו מהמשפחה, אולי איזה החזיק אותו, הוא עשה ככה. ככה, את הידיים שלו, אחד אחרי השני. שם אחד על יד השני, תסתכל. שם ככה, ועושה. שרוצה לדגת ולא יכול לדבר. שם את הדגליים ככה. טוב, הוא קטנצ'יק. הוא קטן שהוא לא יכול ללכת עוד, הוא בן 3 חודשים. כן, הוא קטן שהוא עושה. כן, ילד קטן, תינוק. ילד קטן.